ברוכים הבאים לפרק מיוחד עם יניב קמינסקי, אישיות מוכרת ומיוחדת בעולם ה-MMA. היינו חייבים פרק איתו. שדר בערוץ 1, בערוץ הספורט. היה נוכח בהרבה מאוד קרבות שעליהם אנחנו נדבר. מה נשמע, יניב? אלון מעולה, אח שלי, מה שלומך? קודם כל תתחדש על המצלמה, רואים אותך תודה, תודה. ספץ, מה שנקרא. ודבר שני, סליחה על הבלגן שאתם רואים מאחוריי, המשרד שלי הוא גם שימש כממ"ד בתקופה האחרונה, אפילו יש איזו תמונה או שתיים שעפו מהעדף, מבטיח לסדר בקרוב. וואו. מה קורה, ידידי? כן, אני חושב שנתחיל בזה. אתה רוצה לספר להם קצת על התמונות שמאחוריך? כי הם חושבים שזה תמונות רגילות, אבל הם לא יודעים שיש משהו מעבר. או-אה, התמונות האלה, מה הסיפור מאחורי זה? הכל בגלל אבא שלי, נתחיל מזה, למי שלא מכיר ולא יודע ולא רדף אותו בפייסבוק, אבא שלי הוא אספן. ובמשך הרבה מאוד שנים הוא היה כועס עליי. כאילו, הוא היה אומר לי, אני לא מבין למה אתה כל שנייה, הוא היה רואה תמונות שלי כאילו עם פייטרים, הוא אומר לי, אני לא מבין למה אתה לא לוקח מהם חתימות. עכשיו, אני בראש שלי, אני מדבר איתך איזה לפני 15-20 שנה, אני אומר לו, תגיד, מה חתימות? איזה חתימות? מה יש לי לעשות עם חתימות? זה היה מבחינתי, זה כמו לאסוף בולים. מה אני אעשה עם חתימה? הוא אומר לי, לא, וזה, אפשר למכור את זה גם אחר כך. אמרתי, איזה למכור, אבא? MMA, ואני מדבר איתך לפני 15 שנה, כאילו, חתימה של הכוכב הכי גדול הייתה $20, $30. תראה, עזוב אותי. עם השנים, במקרה לפני איזה עשור, הגיע איזה אירוע של ה-UFC, של ה-UFC X, מה שנקרא, שמתחיל ממש מחר. International Fight Week, יש בעצם את ה-UFC X, שזה convention כזה לכל המעריצים, עם כל מיני happening ופעילויות וכאלה. ו... ועברתי שם בכל מיני דוכנים כאלה עם להגיד שלום לפייטרים, והם פשוט הושיטו לי, כאילו תמונה שחתומה כבר. אתה מבין? אז זה לא סירבתי, ומשם זה התחיל והפך לאובססיה של שנים, שכמו שאתם רואים חלק, אבל יש פה עוד הרבה כפפות, חגורות, מאחוריי נונצ'קואים, אה, מלא דברים שהתווספו לאוסף עם השנים, אבל כן, כל תמונה שאתם רואים פה היא חתומה על ידי הלוחם שמופיע בתמונה. אה, כן, ויש לי שאלה. טוב, יותר נכון ניחוש. הנונצ'קו זה של ניק דיאז? במקרה אתה חתום? צודק, אתה מי צודק מי שלא בהחלט. יודע, תחביב שלו היה עושה טריקים עם ניק דיאז, אחד ה-OG's, אחד מהאנשים שהתאהבתי בהם בשלבים מאוד מוקדמים של האהבה שלי לספורט הזה. לצערי היום הוא בימים קצת פחות כיפים, אבל כמו גם בי.ג'יי שאני בדיוק רואה מאחוריי, אבל כן, נאחל לימים טובים יותר, אגדות, אגדות של הספורט. כן. אמ, אני אביא שאלה, ועם זה נסכם את התמונות המגניבות שיש לך על הקיר. מי הבן אדם הכי מפורסם שיש לך חתימה ממנו בעולם ה-MMA? הכי מפורסם, תשמע, זה חייב להיות קונור, הוא לא מופיע פה וואו. על הקיר, כי הוא היה באחד הסטים, יש לי פה עוד קונור אחד, כן. אוי. אוי, אתה הולך להביא את זה? וואו, מגניב. אנחנו הולכים לראות את זה מקרוב, אוקיי. דאם, זה הולך להיות מגניב. כי חתימה של קונור לדעתי שווה הרבה מאוד כסף, חברים. סתם שתדעו, לא קל להביא דבר כזה. וואו, ועוד על מה? מה זה הדבר הזה? זה, זה כבר על קנבס קצת יותר גדול מהתמונות האחרות, אבל כן, זה ללא ספק הנה התינוקת דופקת לי בדלת, אז שנייה אני... אוקיי, במעבר חלק מה שהראית לנו פעם האחרונה, זה היה החתימה הענקית הזו של קונור מגרגור על קנבאס. וואו, זה כן, קונור הוא הכי מפורסם, אחריו זה דיינה כנראה, זה השניים הכי מפורסמים. מגניב. וואו, זה כאילו קונור מגרגור, מה זה ו- האיק? ואת קונור אגב הוא אחד אולי שניים שלושה שיש פה מכל לא יודע כמה, שהחתימה לא הגיעה ממני, זאת אומרת אני לא פגשתי את קונור אף פעם, זה משהו שמישהו העניק לי במתנה, זה לא, אחד היחידים שלא פגשתי. אבל מגניב, מגניב, חתימה ענקית, מה זה? כן, כן. כן, אז נעבור בעצם לדבר הבא שמוביל אותנו, כאילו, התחלנו מהבסיס, מהתשוקה הגדולה שלך ל-MMA, רק בן אדם עם תשוקה כזו ענקית ל-MMA, יהיה לו אוסף כזה של חתימות מלוחמים מכל הדורות, מלפני 30 שנה, 20 שנה, עכשווים כמו, לא כל כך עכשווי קונור, אבל הבנת יחסית.
וזה מוביל אותך בעצם לזה שזה בעצם המקצוע שלך, אתה שדר בערוץ 1, אתה שדר בספורט אחד, אחד השידורים האחרונים שלך נקרא לזה ככה בספורט אחד, זה היה הקרב של פרנסיס, החזרה ל-MMA, שראינו אותך שם מאוד, היה שידור לך כיף, מיוחד. היה לך כיף, תשמע זה היה TKO יפה, היה לי ובאמת בעיקר מרגש, אני אגיד לך את האמת. גם נשאלתי בראיון קודם מה הרגע שהכי ריגש אותי לשדר, זה by far, זה הרגע הזה. ואחרי מה שהוא עבר, שהוא איבד את הבן שלו, כל המסע הזה לחזור, אה, זה היה פשוט, אתה יודע, אה, התפרצות רגשות ברגע הזה שהוא ניצח, שאני ואולגה רובין ישבנו שם באולפן עם דמעות, רגע מאוד מרגש. בהחלט. אז בוא נגיד ככה, אתה משדר בוואן, מי שלא יודע, הוא משדר בוואן בוואן את וואן צ'מפיונשיפ, זה קצת מצחיק, אבל ככה קוראים לארגון, מי שלא מכיר. אה, קח אותי, בוא נגיד ככה, לקרב הכי מרגש שהיה לך בוואן צ'מפיונשיפ, שזה לא MMA, מי שלא יודע, אבל וואי, בוא נראה שמע, בתחום הזה. בוואן צ'מפיונשיפ זה מאוד מאוד קשה, מהמם, כי ב... למי שלא צופה, One Friday Fights, אנחנו משדרים כל שישי ב3:30 בערוץ 49, זה קרבות שהם 10 מתוך ה-12 שיש באירוע הם מוי-טאי, וזה מוי-טאי עם כפפות של MMA. מהמם, זה זיקוקים ופיצוצים מהרגע הראשון, זה נטו אקשן, גם ה-MMA בוואן צ'מפיונשיפ הוא עם הרבה יותר אקשן, הוא עם שמות הרבה פחות גדולים, ולא נשקר בהשוואה ל-UFC, גם יש רמה טיפה פחות גבוהה ב-MMA בוואן צ'מפיונשיפ, אבל גם שם הקרבות עצמם בגלל החוקים הם הרבה יותר אקשן, יש כרטיסים צהובים על חוסר פעילות, אין grounded opponent, מותר לתת מכות ברכיים ליריב על הקרקע, על בראש, אז יש הרבה יותר אקשן, והקרבות משוגעים כל הזמן. עכשיו, יש הרבה מאוד, ה-One Friday Fights, שזה כל שישי בצהריים, זה בעצם פלטפורמה שממנה הלוחמים הצעירים צוברים כמה ניצחונות, ומנסים להגיע לחלום הגדול, שזה חוזה ב-One Championship של $100,000. אז יש לך שם המון, כל שבוע, לוחמים צעירים מאוד, רובם מגיעים ממדינות עולם שלישיים, זה תאילנד, מיינמר, דברים כאלה, שמגיעים מעוני מאוד גדול, ואתה רואה את ההתרגשות שמקבלים בונוס של 350,000 בת, שזה $10,000, זה מרגש כל פעם מחדש, כשאתה רואה לוחם זוכה בחוזה ומגשים את החלום שלו, זה מרגש אותי כל פעם מחדש, לראות מישהו מגשים את החלום שלו והופך לאלוף עולם, זה משהו שמרגש אותי כל פעם מחדש, פרישות זה משהו שתמיד גורם לי לבכות, אני סופר רגשני בקטע הזה, זה מאוד מאוד אמוציונלי בשבילי, אז אני מתרגש באמת כל שישי מחדש ב-One Friday Fights. זה מדהים. עכשיו, כמו שאמרת בעצם, יש שם גם MMA, אבל בתכלס וואן צ'מפיונשיפ נודעת בעיקר בזכות המויטאי, האכזרי שיש שם, יש לומר. מויטאי ברמה לדעתי הכי גבוהה שאפשר לראות מלוחמים, כאילו חד משמעית. זה באמת משהו אחר, אז כמו שאמרנו זה נמצא בערוץ 1 כל יום שישי, זה בעצם זה כמו הפייט נייט ערוץ של 1 ה-UFC. 2, כן. ראוי לציין, ערוץ 1 2 זה ערוץ 49 בשלט, מהמם. מבטיח לכם שפעם אחת אתם צופים, אין סיכוי שתתאכזבו. כן, זה בעצם כמו הפייט נייט, סוג של ה-UFC, כזה של כל שבוע אנחנו עושים כזה איזה משהו, אה, אפשר לומר, משהו רק, ש... כזה. רק שפה זה שגעת, והאמת שהשבוע ספציפית, הם עושים 3 או 4 פעמים בשנה מה שהם קוראים לו tent pole event, שזה בעצם הם לוקחים את ה-One Friday Fight של השישי בצהריים, אבל הם מעמיסים אותו בקרבות מטורפים של אגדות, ויום שישי הקרוב יש לנו כזה, הולך להיות אירוע, שלא תגידו שלא אמרתי, אירוע שבאמת באמת אתם לא רוצים לפספס. אז כן, יום שישי הזה אנחנו מתכוונים ל-27 ליוני, אז מהמם. כן, אז מתי שאתם לא רואים את זה, יכול להיות גם שבועיים מהיום שהסרטון הזה עולה, אז אל תתבלבלו, זה 27 כן, נקווה ליוני. שהספקתם. כן, מקווה שהספקתם. אז כן, עברנו על אתה, במקביל לזה שאתה שדר בשני ערוצים, שניים מתוך השלושה שקיימים בארץ, שזה ערוץ הספורט, שזה מאוד מאוד מרשים, אתה מופיע ברוב ערוצי הספורט בארץ, אפשר לומר. בעיקר בוואן, ששם באמת אנחנו גם משדרים 5 אירועים בשבוע, יש לנו כל שישי בצהריים את One Friday Fights, ועוד פעם בחודש את ה-One Fight Nights, שזה בלילה, בין שישי לשבת ב3 לפנות בוקר.
בנוסף גם בחודשים האחרונים התחלתי לשדר הרבה כדורגל, קינגס ליג, מונדיאל 6 על 6, הרבה דברים בסגנון הזה שגם מאוד כיפים. זה מגניב. ו- וכן, בנוסף לזה היה לי גם פודקאסט שעשיתי שהוא היה מין פרויקט מיוחד שנקרא אלופים בישראל היום, 20 שזה אני פרקים. ממליץ בחום. לכו תצפו, 20 פרקים, כל אחד עם לוחם, לוחם או מאמן או מישהו, דמויות מעולם אמנויות הלחימה. היו לנו שם אורחים מדהימים וסיפורים מדהימים, ממליץ בחום. כתבתי גם הרבה לישראל היום בעבר, אבל היום רוב הפוקוס שלי הוא בוואן, ואני בנוסף גם מתארח אצל החבר'ה האדירים בפודיום, יוסיפוביץ' ומליקסון. מליקסון הפתעת העונה בסצנה של ה-MMA, הוכיח את עצמו כידען לא קטן, ואנחנו נהנים מאוד גם לדבר על התחום. אבל כן, בגדול, שוב, משתדל בכל פלטפורמה אפשרית להרים את הענף הזה של ה-MMA, להרים את הענפים הנוספים, שזה המויטאי, הקיקבוקסינג, הג'ו-ג'יטסו, כל ענפי ספורט הזירה מבחינתי, אגרוף קלאסי, הכל, ראויים, כמו שאתה מסכים איתי, לכמה שיותר חשיפה ולמקום יותר משמעותי במדיה הישראלית ובתקשורת. אז אני ככה בפחות משנתיים שאני נמצא בארץ, עושה את כל מה שאני יכול ומציק לכל מה שאני יכול כדי לדחוף את זה קדימה. וזה עובד מצוין, כי אנחנו רואים שעם השנים באמת גודלת החשיפה לדבר הזה, זה יכול להיות גם בטלוויזיה, שזה בעיקר העיסוק שלך, וגם ברשתות שגם שם אתה נמצא וסיפרת על זה עם הפודקאסט אלופים, 20 פרקים, מכובד מאוד. ראיינת שם לאחרונה את שון פרו, נכון? שון דווקא זה היה בשיחת היום בוואן. יש לי פרק גם עם שון באלופים, שהוא כן. כבר לפני זה כמה פרק חודשים ישן? טובים. זה פרק ישן, כן, אוקיי, כן, זה מה שראיתי. אבל יש לי ראיון עם שון בשיחת היום של וואן. מהמם. אתם יכולים למצוא את זה ביוטיוב, בספוטיפיי, וואן פודקאסט, יש להם פודקאסט שנקרא שיחת היום, פרק עם שון שהיה פרק מצוין. חזר מנוקאוט אדיר בברזיל, התאמן עם הפייט נרדס, ג'אן סילבה עלה איתו לפינה, לבש את חולצת החטופים, הניף את דגל ישראל, סופר מרגש. מרגש ברמות, ז'אן סילבה וכל הפייטינג נרדס. ואמרת שכתבת לישראל היום, ואני נזכר בכתבה שכתבת לישראל היום, אני לא יודע מתי, אני לא זוכר מתי, אבל אני חושב שהיא די עדכנית. סיפרת שם על נועד לאט, נכון? אה, וואו, בוא אני אראה לך אם אתה כבר מדבר על הכתבה הזאת. כתבה, הכתבה הזאת היא, הכתבה הזאת היא מאוד מיוחדת לליבי, והיא ממוסגרת פה. יואו, זאת הכתבה הראשונה שהוצאנו בעצם בדפוס, שישראל היום הוציאה בדפוס בעיתון המודפס, וזה היה גם רעיון שהוא היה מאוד מאוד מיוחד בשבילי, כי נועד נתן לי את הכבוד הענק של בעצם לבוא ולספר את הסיפור שלו אחרי הרבה מאוד זמן, שכל הסצנה שלנו וכל עולם ה-MMA היה מאוד מאוד סקרן לדעת מה בדיוק קרה שם ומה הוא עבר ולמה ובאיזה מצב הוא נמצא. הוא היה יחסית מאוד שקט בכל התקופה, אפשר להבין למה, שהוא עבר סדרות מאוד לא פשוטות של טיפולים וניתוחים מאוד מאוד לא פשוטים, והוא נתן לי את הכבוד הענק של בעצם להיות הראשון שבא ומספר את הסיפור, ולכן זה תמיד יהיה רעיון שהוא מאוד מאוד מיוחד בשבילי, ונועד זה מישהו שמהרבה בחינות צריך להצדיע לו. כן, אני אתן לכם רק טעימה קטנה, מי שלא יודע, נועד לאט זה הישראלי הראשון ב-UFC, ברוסטר הראשי, עשה לנו הרבה כבוד שם לפני עשור בערך, אז הוא היה. מאז הוא עבר הרבה מאוד דברים, ואתה מדבר על זה בכתבה הזו, אני ממליץ לכם לראות, יש שם סיפור סופר מרגש, לא פשוט בכלל, ובוא נגיד ככה, היא לא סתם נמצאת במסגרת הכתבה הזו אצלך בבית, אני בטוח, אז שווה לכם לבדוק את זה. נעבור הלאה. אנחנו חוזרים חזרה לתשוקה שלך ל-MMA, וזה משהו שחייב לדבר עליו. בוא נגיד, בזמן הפנוי שלך, אתה ממשיך להתעסק ב-MMA. אתה בעצם אמרת שלפני שנתיים אתה רק חזרת לארץ, נכון? אתה בילית הרבה בארצות הברית, היית בהמון אירועי MMA. עכשיו, האירוע הספציפי שאני הולך לדבר עליו היה לפני פחות משנתיים, אבל זה אירוע שחייב לדבר עליו, שאתה נכחת בו, UFC 300. אתה, כמה שידוע לי, אחד הישראלים הבודדים שהיית שם, נכון? באירוע המטורף הזה? באירוע עצמו אין לי מושג כמה ישראלים היו, אני הייתי העיתונאי היחיד העיתונאי, הישראלי שנכח העיתונאי. שם עם קרדנצ'ל של מידיה.
וגם הייתי הישראלי הראשון לשאול את דיינה ווייט שאלה במסיבת עיתונאים, ובמקרה זה גם היה ב-300, מהמם. ככה שזה היה רגע נדיר ואדיר. אירוע, לא יודע אם יהיה עוד פעם כזה דבר בהיסטוריה שבונים כל כך הרבה ציפיות לאירוע, והוא מצליח להתעלות על הציפיות בצורה פשוט מטורפת. כן. אירוע שהיה בו חשמל באוויר, הרגע הזה של הולווי וגייטשי זה משהו שאין להסביר במילים. וואי, זה לגמרי, כאילו, אתה במבט לאחור, היית אומר שזה, כאילו, זה היה שווה את כל המרחק הזה, זה היה בתקופה שכבר היית בארץ, מן הסתם. היית זה אומר היה שזה בתקופה שווה את שכבר כל הייתי ה... בארץ, ושכבר היה בעייתי לטוס, ועברתי מסע, והייתי צריך, אתה יודע, לא לראות את הבנות שלי ואת אשתי היקרה תקופה קצרה בשביל זה, אבל במקרה של 300, שווה הכל, זה היה פשוט, שוב, זכיתי, כמו בעוד הרבה פעמים שהתמזל מזלי להיות באירועים שבדיעבד הם היסטוריים, מהנוקאוט של קונור על אלדו ב-190, אתה יודע, ועד ל-300 ו-200 ו-199 לראות את ביספינג לוקח לרוקול את החגורה. הרבה אירועים ששוב, אחר כך היום במבט לאחור הם באמת אירועים היסטוריים, אז 300 לגמרי עומד בטופ. היית ב-200? ראית כן, את הייתי גם. ברוק לסטר נלחם במרק האנט? זה היה אחד האירועים הראשונים שאני ראיתי בלייב בתור ילד, זה היה ב-2016, זה למה אני זוכר את זה, הייתי בן 14. זה כן. היה אותה שנה, זה יצא ב-International Fight Week, כמו מהמם. השבוע, אז זה היה שבוע שהייתי בו גם ב-200, וגם אני חושב שזה היה יום לפני זה, זה היה בתקופה שהם עוד היו עושים 3 אירועים רצוף ב-International Fight Week. הם היו עושים יום רביעי, סליחה, יום חמישי את ה-Ultimate Fighter פינאלה, ואז יום שישי Fight Night, ואז יום שבת פייפריוויו. וואי. אז זה היה שבוע עמוס באירועים. בפייט נייט יום לפני, אדי אלוורז לקח את החגורה ב-155 לרפאל דוס אניוס, ואז 200 היה מטורף לגמרי. אנדרסון סילבה נכנס ברגע האחרון שם מול DC, כל השגעת שהייתה שם. שוב, אחד מהאירועים באמת שהתמזל מזלי להיות בהם. כן, אנדרסון סילבה מן הסתם הוא ברשימת הגאות של הרבה מאוד אנשים, בטופ 5 לפחות, אני מאמין, לכולם. אצלי הוא הפייבוריט. פייבוריט לגמרי, וואי, הספיידר, מה זה, זה... אני זכרתי את האירוע הזה הוא, בעיקר בגלל, בזכות, נקרא לזה ככה, ברוק לסנר, שאתה יודע, אני גדלתי מ-WWE, אז כזה, זה חוויה לראות את ברוק לסנר כן, פתאום הולך מכות אמיתיות, מטורף. אתה מבין, אז... אה, מטורף, אין ספק. אבל אנדרסון סילבה הוא, שוב, אני באתי, האובססיה, אני התחלתי את האובססיה שלי עם אמנויות לחימה לפני שהשלוש אותיות האלה התחברו, MMA. מהמם. עוד לא היה קיים הביטוי. אז אני במקור בא מהרבה מויטאי ו-K1 ודברים כאלה, והלוחם שבאמת גרם לי להתאהב ממש. הלו? אוקיי. אוקיי, אז דיברנו על אנדרסון סילבה, בהחלט לוחם אגדי, בהחלט אחד האירועים הראשונים שאני ראיתי בלייב מן הסתם מהמחשב, אני בחיים לא הייתי באירוע UFC, אז מי שלא יודע, אני יום אחד אגשים את החלום, אבל אתה לעומת... עוד בתול, יאללה, נו. הנה, לעומת- נתת לי משימה, אנחנו שני להביא אותך הפכים, לאירוע. אנחנו שני הפכים, וואו, אתה היית, בכמה אירועים היית לדעתך? במספר. כמה עשרות טובות, נגיד ככה. Probably around 50, משהו כזה, 40, לא פחות מ-40. כולל פייט נייטס. כן, כן, ברור. אוקיי. שאנשים לא כולל יגידו, פייט, יצא לי אפילו באייפקס להיות. "אה", שאנשים לא יגידו 50 פייפר ויוז, רגע, אבל עומד להיות 317, מה, לא, בן אדם... לא, אוקיי. לא 50 פייפריוויוז, פייפריוויוז הייתי בטח באיזה 15, אולי 20, זה המון עדיין. 25 אולי. קרוב ל... כן, שמע, הפייפריוויו הראשון שלי היה 170 ומשהו. הולכים אחורה בזמן, הרבה בזמן. מתי זה? 2013 כן, או 12? 2012. משהו כזה, כן. 2012, אני חושב. וואו, אוקיי. עברו כמה שנים, כן. כן, אז דיברנו על ה-UFC ועל על כמה היית נוכח שם.
על התשוקה שלך ל-UFC עצמו מעבר לעולם ה-MMA, כי איך אפשר שלא לאהוב את ה-UFC, כי זה הארגון העילית של הענף הזה. יש לך כמה חברים טובים מהארגון, נקרא לזה ככה. אה, יש לך פוסט, אם אני אוכל אני אראה את זה למצלמה, עם מייקל ביספינג לפני כמה שנים שתפסת אותו שם ברחוב, או מה זה היה בשדה תעופה? ביספינג זה היה מצחיק לאללה, זה בשדה, שנינו ירדנו ממוניות כזה באותו זמן, והוא ראה אותי עם חולצה, הייתי עם סוואטשרט של ה-UFC, אז הוא צועק לי, What's up, mate? אז אני מסתובב, אני רואה שזה ביספינג, אני אומר לו, ביספינג! זה ישר עשיתי את התמונה, דיברנו איזה 2 דקות, קטע מצחיק לאללה, כאילו, בואנה, הוא אני חברמן. לא קלטתי אותו, הוא קלט אותי עם חולצה של ה-UFC וצעק לי. הוא פנה אליך, איזה חברמן, כי בדרך כלל האנשים כן, האלה, כן. הרבה מאוד אנשים מפורסמים נוטים כזה להתחבא, כלומר, מעריצים, כי אין להם כוח כזה לפעמים, אתה מבין? אז וואלה, כזה. אמרתי את זה כבר הרבה בראיונות קודמים, מעל 90% מהפייטרים שפגשתי, ופגשתי מאות, מהמם. סופר נחמדים. כאילו, יש מעטים מאוד שהיו לי איתם אינטראקציות לא נעימות. חוץ, כולם נחמדים חוץ מדונלד צרוני. זה כבר כולם מכירים את הסיפורים שלי איתו, איתו היה לי יותר ממפגש אחד לא נעים. כן, אבל עם פרי השלמתי, האמת, אימפריה. בטור האחרון עם מייק פרי היה לי פנים מול פנים, קטע של כמעט אלים, ועכשיו עשינו שולם רציני לפני חודשיים שהיינו בטור בארצות הברית עם באם באם בדס, הם אפילו נתנו תרומה מהפודקאסט שלו, הם עשו הזמנה של $2,500 מבאם באם בדס, וואי, ונתנו את זה במתנה כאילו כ5 גיפט קארדים של $500 כל אחד למאזינים של הפודקאסט שלו. קטלני. וואי, מגניב. מייק אז איתו פרי. וגם עם מסוידל סגרתי מעגל עכשיו במיאמי האמת, כן. האמת שעם מזוידה לא ידעתי שכזה, היה לך תקרית לו... עם מסוידל גם היה לי ביף קטן, והפעם במיאמי הוא יצא קינג ברמות שקשה להסביר. הוא אירח אותנו במיאמי כאילו מהרגע שהגענו, דאג לנו לאנשים שלו שדאגו לנו לכל מה שהיינו צריכים מכל בחינה אפשרית, וגם היה איתו צחוקים ברמות של אז כן, לבכות. בסיבוב האחרון שעשית בארצות הברית רואים אותך בתמונות עם טייטו איבאסה, במבם, הכינוי שלו, וחורכה מסוידל, שזה גיימברד, בכינוי כבר לא פעיל, אבל היה השם, לדעתי, השם הכי חם ב-UFC לתקופה מסוימת. אה, כשקונור קצת ירד מהרדאר, אז מסוידל היה... הברך, הברך שהדהדה בכל העולם מול בן אסקרן הפכה אותו לסופרסטאר בן לילה, אחרי הרבה הרבה מאוד שנים שהוא עבד קשה מאוד כדי להגיע לזה והגיע לו מאוד, ואני מאמין שנראה אותו בקרוב לעוד קרב, הוא יחזור. יחד עם זאת נאחל רפואה שלמה לבן אסקרן שהוא במצב רפואי לא פשוט בכלל. הבנתי שעכשיו הוא נשוי קצת יותר, לאללה, הבנתי שעכשיו הוא קצת יותר בסדר, אבל היום עדיין. יצא עדכון שהוא משתפר, אבל עדיין מצב מאוד לא פשוט, ולגמרי נתפלל לבריאותו. כן, בן אסקרן, בוא נגיד ככה, מאזן לדעתי 19-2, עשה דרך יפה בבלאטור, ואז הגיע ל-UFC, ואז היה את הברך הזו עם מסוידל, ששם את מסוידל בכל הכותרות האפשריות, כי זה אחד שלט הנוקאוטים. הרבה מאוד, שלט הרבה מאוד שנים והיה בלתי מנוצח בוואן צ'מפיונשיפ, והיה בעצם חלק מהטרייד היחיד בהיסטוריה בין UFC לוואן צ'מפיונשיפ. ה-UFC נתנו להם את דמיטריוס ג'ונסון וקיבלו את בן אסקרן. זה היה לוואן, לא לבלאטור, וואי, התבלבלתי. זה היה טרייד התבלבלתי, בין וואן צ'מפיונשיפ. התבלבלתי, כן. סורי חברים, אבל כן, אני זוכר את הטריד הזה, שכולם אמרו, מה, איך UFC מוותרים על דימיטריוס ג'ונסון, כאילו, ואז כזה, הגיוני שישאלו את זה, זה כי... טרייד שבסופו של דבר יצא ווין ווין, שתי הצדדים הרוויחו. כן, אפשר להגיד שה-UFC הרוויחו מזה בעיקר מאותו נוקאוט, כי זה הביא להם הרבה מאוד לגמרי. קלאוט, הם הרבה מאוד... הרוויחו את מסוידל, אחי, בזכותו. חד משמעית. טוב, אז כאילו, יצא לנו לדבר על חברים לא חמים, נקרא לזה ככה, אבל יש לנו איזה חבר אחד, יש לך חבר אחד, שהוא, וואלה, הוא מפרגן לנו רצח בתור מדינה, ובתור העם היהודי הוא מגן עלינו, שזה אריאל חלואני, שהוא בעצם הפרשן, הכתב הכי מוכר לדעתי, ואל תגידו עכשיו לינה דרמה, כי בואו לא נתייחס לזה, אריאל חלואני, הפרשן והכתב הבכיר שבעצם מסקר MMA, אתה בעצם יצא לך לדבר איתו כמה פעמים, הוא שלח חיזוקים לארץ, הוא יהודי בעצמו, מי שלא יודע, ממוצא לבנוני, גר בקנדה, קנדי בתכלס, אבל כן.
תספר לי קצת על האינטראקציה ביניכם, כאילו איך יצא החיבור הזה, כאילו מן הסתם יש הרבה במשותף, כן, אבל איך הגעת להכיר אותו ואיך יצא לו להכיר אותך? אז עם אריאל זה מישהו שאני פשוט כל כך מעריך במשך המון המון שנים, כי אני חושב שמה שהוא עשה בשביל הספורט זה משהו שלא הרבה אנשים מבינים. הסיבה שאנחנו כל כך אוהבים את ה-UFC והסיבה שה-UFC מצליח זה כי אנחנו emotionally invested. אנחנו מעורבים רגשית, אנחנו רוצים שמישהו ינצח, אנחנו רוצים שמישהו יפסיד, מעניינים אותנו הקרבות האלה, והסיבה זה כי אנחנו זכינו להכיר את האנשים האלה ולהכיר את הסיפורים, והוא הראשון ועד היום הכי טוב בלהביא לנו את האישיות של הלוחמים, בלהכיר לנו אותם באמת, בלהביא לנו את הסיפורים שלהם, שזה עוד פעם משהו מאוד דומה למה שניסיתי לעשות עם אלופים, שזה להביא את הסיפור האישי של למה האנשים האלה הם אלופים בחיים שלהם מחוץ לזירה. ואריאל זה מישהו שאני פשוט מעריץ הרבה מאוד שנים, וזה מישהו שפעם ראשונה ואחרונה בחיים שלי שהלכתי ופשוט החלטתי שאני רוצה לכתוב לו מכתב שמספר לו כמה אני מעריך את העשייה שלו והעבודה. והוא להפתעתי לקח את המכתב הזה והקריא אותו, הקריא חלקים ממנו בפרק בתוכנית, ונתן לי שאוט אאוט וחתם לי על תמונה ושלח לי אותה בחזרה וכתב לי והפתיע אותי כאילו ברמות עם כמה שהתגובה שלו הייתה חמה. ומאז שמרנו כל קשר כזה בקטנה ולאט לאט התהדק, ואז עם כל הבלגן ומאז השביעי לאוקטובר שראיתי עד כמה הוא יצא וידעתי כמה הוא מסכן את הקריירה שלו וכמה הוא מפסיד בגלל זה שהוא יוצא להגנת ישראל בצורה כזאת פומבית, אז מאוד מאוד הערכתי את זה, ולכן היה חשוב לי מאוד להביא רעיון איתו שעשיתי לוואן, שבו הוא מספר את הקשרים שלו ליהדות, לישראל, ללמה הוא בכלל כל כך אוהב, הסיפור של המשפחה שלו, מאיפה הוא בא, וכל הדברים האלה, ומאז הקשר עוד יותר התהדק, ככל שהקשר שלי עם טאי גם, טויבאסה הלך והתהדק, ופתחנו את החברה, ועם עוד הרבה דברים שקרו במהלך השנתיים שלוש האחרונות, אריאל הפך למישהו שהיום אני מרגיש חופשי לקרוא לו חבר. אנחנו בקשר, בוא נגיד, מדברים לפחות פעם, פעמיים בשבוע, והוא פשוט בן אדם מדהים. אי אפשר להסביר כמה הוא צנוע, כמה הוא אוהב לעזור, הוא אף פעם לא היה חייב לי שום דבר, והוא מאז ומתמיד כל דבר שביקשתי, כל דבר שהייתי צריך, לא נתן לי לבקש פעמיים. אני לא יכול להחמיא לו מספיק, באמת. מדהים. אריאל חלואני בהחלט סיכן את הקריירה שלו הרבה. מסביר למען ישראל, אני ראיתי כמה קטעים שלו ואוהב מאוד אותנו, את היהודים, כי הוא גם יהודי בעצמו, אם לא יודעתם, אז זה מגניב. אחלה אריאל, היו לו הרבה מאוד קטעים מצחיקים במהלך הקריירה, עם רמפייג', מי שזוכר, בזמנים האמת, גם האחרון שלו עם טאי היה בכי, כאילו, הפך לקולט שם, הקטע עם הג'יימס טהונה, למי שלא ראה, לכו תראו. טוב, אז עצרנו בעצם באריאל חלואני, שבאמת נהיה חבר קרוב, ומרגש מאוד לראות שיש אנשים עם קריירות מאוד אתה יודע מאוד... גם מה מצחיק לגבי הרעיון הזה? מה? אתה יודע מה ההודעות שקיבלתי הכי הרבה אחרי הרעיון הזה? מה? אנשים שהיו בטוחים שהוא מוסלמי, וכתבו לי, מה, לא מאמין לך, הוא יהודי? מה, הוא משלנו? מה, הוא זה? הייתי בהלם, אני כזה, מה, אתם לא רואים אותו שנים כאילו? אבל כן, אנשים מסתבר היו בטוחים שהוא מוסלמי, ושהוא... ידעו חלק שהוא סורי ולבנוני וכאלה, אבל לא ידעו, מסתבר שהוא יהודי, אז כן, לכו תראו את הרעיון הזה, אם אתם רוצים לשמוע באמת על מה הקשר של אריאל לישראל, כל השורשים, הסיפור של המשפחה שלו הוא לא פחות ממדהים, אם תשמעו איך אימא שלו, בזכות זה שהיא הכירה את אחת מהפילגשים של ערפאת, איכשהו הצליחו לברוח, סיפורים באמת מעניין מאוד. אוקיי, זה מעניין, מעניין, ממליץ לראות את הדבר הזה, זה מופיע בעמוד שלך אני מאמין, וגם איפה עוד אפשר למצוא את זה? ביוטיוב של וואן, בוואן ביוטיוב של פודקאסט וואן. איפשהו, אתם יכולים לרשום אריאל חלואני speaks about Israel באנגלית, אתם תמצאו את זה. מגניב. אז כן, אנחנו דיברנו קצת על החול, בעיקר על חול, על ה-UFC ועל One Championship טיפה. אני רוצה לחזור רגע לסצנה המקומית, כי בתכלס כל הפואנטה של העמוד שלי לפחות, של הפודקאסט, ולראיין אנשים מהארץ, ישראלים, עד סוף 2025,
לראיין את כל מי שאני יכול שקשור לענף הזה. אנחנו מתמקדים בעיקר בישראלים. ומפה והלאה אני רוצה לשאול אותך שאלות יותר לגבי הסצנה המקומית שלנו. האם אתה יכול לראות לוחם ישראלי משלנו, אלוף ב-UFC בשנים הקרובות, בשנה, שנתיים הקרובות אפילו? בשנה, שנתיים הקרובות אין כרגע מישהו שיכול לסלול דרך כזאת כל כך מהר. מהמם. בגדול יש לנו רק את ינל כרגע ב-UFC, והוא לא נראה לצערי כאילו שנה, שנתיים מחגורה. יש לנו בהחלט לוחמים מדהימים שיכולים לעשות את הדרך שלהם ל-UFC בקרוב, אבל להגיע שוב מבכורה ב-UFC ועד מהמם. לחגורה ב-UFC זהו. זו דרך שלפעמים היא ארוכה מאוד, ככה שאני לא יודע לגבי חגורה, אבל מה שבטוח זה שיש לנו גם לוחמים עכשיו כבר מדהימים שמייצגים אותנו בעולם בהרבה מאוד ארגונים, ושחלקם הגדול אני בטוח שיגיע מאוד בקרוב ל-UFC. ובנוסף לזה יש לנו את האיגוד, פה בישראל יש היום איגוד MMA שעושה עבודה פשוט מדהימה, וזה מה שבאמת הולך לשנות את הדורות הבאים, כי היום יש לילדים איפה להתחרות מגיל צעיר, יש תחרויות בינלאומיות, הם יוצאים לייצג את ישראל באליפויות אירופה, אליפויות עולם, אנחנו מביאים מדליות ברמות מטורפות, ובאמת גלעד ועידו פריאנטה ועדי כפיר, יחד עם עוד חבר'ה באמת מדהימים שם, עושים עבודת קודש. קיבלו הכרה ממשרד הספורט ממש לא מזמן יחסית, ועושים באמת עבודה מדהימה, אירועים מדהימים, מדליות בערימות, יופי של לוחמים, אירועים ברמה מאוד גבוהה, גמר אליפות ישראל נדחה עכשיו ל-15 לשביעי, אנחנו מקווים שזה יישאר התאריך, והולך להיות אירוע באמת נדיר, אני מזמין את כולם לבוא, לראות MMA בעיניים, לחוות קרבות בכלוב כמו שצריך, ליהנות מאירוע בלייב, זה הולך להיות במועצה אזורית דרום השרון, והאיגוד באמת גם, שוב, יש שם המון חבר'ה מדהימים, גם איציק רובינוב, גם השופטים, כולם, כל מי שלוקח חלק באיגוד עושים עבודה באמת מדהימה, ואני משתדל לעזור לאיגוד בכל דרך שאני יכול, אני הולך גם לשדר את הגמר ואת שאר האירועים הגדולים של האיגוד. שוב, אין לי מילים. בזכות האיגוד, הדור הבא של הלוחמים הולך להיות הרבה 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 יותר מצליח, והולך להגיע לשלבים הבאים ולארגונים היותר גדולים, שהוא כבר עם ניסיון בתחרויות בינלאומיות, וזו דרך הרבה יותר בריאה בעיניי שתייצר לנו עוד הרבה לוחמי UFC. ובנוסף יש לנו לוחמים מדהימים, אם זה במויטאי, יש לנו את משפחת גורדון, יש לנו את שיר כהן, שהייתה אמורה עכשיו להילחם על חגורה בוואן צ'מפיונשיפ, ומסיבות כאלה ואחרות הקרב שלה בוטל, אבל שוב, רמה הכי גבוהה בעולם של סטרייקרים, שעושים פלאים, רוח השם בחיינו ב-RWS, אהבת השם גורדון אצלנו בוואן צ'מפיונשיפ עכשיו, וגם יש לו קרב עוד פחות משבועיים ברביעי ליולי, ממליץ לכם בחום לצפות, הילד הזה זה תופעה. יש לנו ישראלים מוכשרים בכל ענפי ספורט הזירה, וזה רק הולך להמשיך ולהתפתח, יחד עם החשיפה שזה מקבל, יחד עם הכישרון של הלוחמים שלנו, יחד עם ההישגים שאנחנו הולכים להביא, זה רק הולך להמשיך ולהתפוצץ פה, וכמו שאמרתי מיליון פעם, אתם כבר מכירים את המשנה שלי, אנחנו נהיה פה מקום שלישי אחרי כדורגל כדורסל, כשזה מגיע לכיסוי תקשורתי. ואני לא אנוח עד שזה יקרה. זה לגמרי הולך לקרות. כרגע לצערנו, לבינתיים אנחנו נראים מקום אולי 7 או 6 במקרה הטוב, לצערי הרב, אנחנו כן, ממשיכים לטפס, זה מה אנחנו שחשוב. ממשיכים לטפס, כי פעם, לפני, בוא נגיד ככה, 7 או 8 שנים, כן הייתם רואים עכשיו נניח את נועה דלת ב-UFC, או נתן לוי, שזה יותר לאחרונה, אבל גם אז אה, לא היינו שומעים על זה יותר מדי מעבר, לא היו יוצאים כתבות כמו עכשיו, ולא היו עכשיו חשיפה לזה כמו במדיה הישראלית, שאתם, בוא נגיד ככה, ברשתות החברתיות, אני אדייק, כמו שיש עכשיו, שזה באמת התפתחות נהדרת. באמת נקווה שיהיו לנו עוד נציגים ב-UFC, אנחנו רואים פה הרבה מאוד אנשים שמתקדמים לעבר המטרה הזאת, אילי ברזילי, שהוא כרגע ב-LFA, יהיה לו קרב, אז כן, נאחל לו בהצלחה. אילי קרוב מאוד, שמעון כבר היה במרחק נגיעה יותר מפעם אחת, והוא לא מתכוון להמשיך, והוא לא מתכוון לעצור, הוא מתכוון להמשיך. ויש לנו עוד חבר'ה לוחמים, שוב, מוכשרים מאוד, סתיו קורן, שאני סופר מאמין בו, ואני בטוח שהוא הולך להיות סופרסטאר,
יש לנו את קיבדי גורדון, יש לנו את שון פרו המדהים, יש לנו באמת הרבה מאוד המון, לוחמים, האחים אהרונוב, המון לוחמים המון. שעושים לנו כבוד בעולם, וזה רק הולך להמשיך ולצמוח. מה אתה חושב, נניח, גרם לזה שדווקא בשנים האחרונות אנחנו רואים ככה התפתחות דרמטית, לטובה, בלוחמים הישראלים. ופעם, לפני 10 שנים, כמו שאמרתי, פחות היינו, אתה יודע, היה לנו תקווה שיהיו באיזה ישראלי או שתיים כאלה, שיעשו לנו את השם הגדול. תשמע, אני לא אשקר, הסיבה היא שהלוחמים שלנו, ורוב השמות שהזכרנו גם, זה חבר'ה שהבינו שבשביל להגיע לרמות הכי גבוהות, הם חייבים לעזוב את ישראל וללכת ולהתאמן עם יריבי אימון שנמצאים ברמות שהם רוצים להגיע אליהם, ועם מאמנים שנמצאים ברמות שהם רוצים להגיע אליהם, ולכן רוב השמות שהזכרנו זה חבר'ה שכבר עבדו הרבה בווגאס, במכונים המובילים בעולם, ועובדים עכשיו בברזיל במועדונים המובילים בעולם עם הפייטינג נרס או בשוטו בוקס. זה מה שעושה את ההבדל בסופו של דבר, חלילה בלי לזלזל בשום מועדון פה בארץ. אנחנו עדיין צעירים בתחום, אין לנו את הכמות יריבי אימון שיש בעולם, ואין לנו פה לוחמי UFC בארץ. ושוב, כדי להגיע לרמות האלה אתה צריך ללכת ולהתאמן תקופות ארוכות עם לוחמי UFC, ורק ככה באמת אנחנו רואים את הרמות הולכות וגדלות, שוב, יחד עם הכיסוי התקשורתי שגודל, יחד עם העבודה המדהימה של איגוד ה-MMA בישראל. כל הדברים האלה ביחד פשוט ימשיכו להצמיח את הענפים האלה יותר ויותר. לגמרי, ואם כבר אמרת להתאמן עם לוחמי UFC, אז סתיו קורן, אם כבר השם שלו עלה, התאמן עם מירב, עשה ספארינג עם מירב, כאילו, יש לך יותר טוב מזה, הפאקינג, כאילו, סליחה על הביטוי, סתיו, אבל סתיו פאקינג, גר, סתיו גר עם מירב גם תקופה בווגאס, הוא היה צמוד אליו 24/7, רואים את סתיו גם בכל התוכניות של ה-UFC בהכנה לקרב של מירב, סתיו מופיע בכל הקמפים של מירב. שוב, זה בדיוק מה שאני מדבר עליו, ברגע שאתה נמצא ליד בן אדם כזה, ואתה שואף מנטליות מבן אדם כזה, ואתה מתאמן עם בן אדם כזה פיזית, ולומד ממנו יכולות, זה עושה את ההבדל. ועוד מירב, כאילו, אנשים קוראים לו בנטם ווייט גוט, כאילו, מה, יש לך ספארינג פרטנר יותר טוב האיש, מזה? האיש מכונה, והוא איש פשוט מדהים עם לב ענק, כאילו איש שפשוט אי אפשר לא לאהוב. לגמרי. אז ראינו, כאילו, איזה לוחמים יכולים להגיע ל-UFC, ויש לנו מבחר שמות מאוד מאוד מכובד, אנחנו רואים פה צמיחה מאוד מאוד יפה. אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה, מה אתה חושב שהטעויות הנפוצות שלוחם ישראלי עושה בקריירת ה-MMA שלו? כי אנחנו שמענו על הרבה מקרים כאלה. או-אה. תשמע, כמה טעויות שאני רואה שהן באמת הכי נפוצות זה בגדול התנהלות בקריירה. זה בחירת קרבות, זה למי אתה נותן לנהל את הקריירה. יש הרבה חבר'ה שהולכים עם סוכנים לא נכונים, יש הרבה חבר'ה שלא הולכים עם סוכן בכלל, יש הרבה חבר'ה שהמאמן שלהם הוא הסוכן שלהם והוא לא בהכרח יודע מה הוא עושה תמיד. רוב הטעויות זה בחירות לא נכונות של לאן ללכת ומתי ללכת, אם זה לקפוץ מוקדם מדי למים עמוקים מדי, או אם זה ללכת לארגונים שפחות מתאימים, כל מיני בחירות קריירה כאלה ואחרות. הטעות השנייה זה שוב, להאמין שאני יכול בלי להתאמן עם שום יריב ברמה בינלאומית, אני יכול להצליח ברמות הכי גבוהות, זה משהו שראיתי נכשל הרבה פעמים. ושוב, זה בסופו של דבר, זה הסביבה שאתה שם את עצמך בה והבחירות. אם אתה בוחר נכון ובוחר לעצמך את המקום הנכון להתאמן בו, שזה אומר מאמנים נכונים, יריבים נכונים באימונים, מקום שבאמת משפר אותך כל הזמן, וניהול נכון מבחינת סוכן או מנג'ר או מישהו שמייצג אותך ובאמת יכול להשיג לך את הקרבות הנכונים לך מבחינת הקריירה. מעניין, זה בעיקר, בוא נגיד ככה, בחירת קרבות, או שלך או של מאמן, או ההכנה לקרב, שזה בעצם ספארינג פרטנרס וכל המסביב, שזה כן? מאוד חשוב, שזה בתכלס, אם אין לך הכנה טובה, אז כזה, כן. אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים טוב, זה לא אותה השוואה, אבל הבנתם את הראש, שמגיעים בשורט נוטיס לקרבות, אין להם הכנה טובה, מן הסתם כי זה שורט נוטיס, ואנחנו רואים שלרוב זה לא מסתכם טוב, אז הכנה זה חלק מאוד מאוד גדול מביצוע של לוחם בקרב.
ואני חושב שאנחנו נצליח לפרוץ את התקרת זכוכית הזו. כלומר, פרצנו, אני אומר ברבים פרצנו, כאילו אני עשיתי את זה, אבל נועד לאט עשה את הפריצת של התקרת זכוכית הראשונה, של להגיע ל-UFC. אנחנו צריכים להמשיך ולדחוף קדימה ולהגיע הוא לריאנקט. הראשון, אגב, כן. חשוב לציין, הוא הראשון בעידן המודרני של ה-UFC, של אחרי זופה. היה מהמם. לנו את מוטי אורנשטיין באירועים אה, הראשונים של ה-UFC, שזה בעצם הישראלי הראשון, אבל זה סוג אחר של UFC, בוא כן, נגיד. כן, כן, זה לא אותו משחק כמו שאנחנו מכירים לא, לא. היום. משחק מאוד מכובד, אנחנו מאוד אוהבים לראות את ה-UFC של פעם, משאר את האירועים הראשונים. פחות חוקים. כן, אחלה בידור, אחלה בידור, אבל כן, יש סיבה שהחוקים נוספו והשתנו עם השנים. אם זה היה נמשך ככה כמו עם החוקים של פעם, כנראה שהרבה מאוד לוחמים לא היו מסיימים לא היטב. היה לזה סיכוי לצמוח לאן שזה הגיע היום, אם זה היה נשאר בפורמט הקודם. לא סתם האחים פרטיטה ודיינה ווייט קנו את הארגון, עשו בו המון המון שינויים, והפכו את זה למוצר שיכול להצליח ברמה בינלאומית, ואכן הצליח. ואנחנו מדברים פה על מוצר שהצליח בצורה מסחררת מן הסתם, ה-UFC. מיותר לציין כמה הוא מצליח. מה אתה חושב נניח על ארגונים ישראלים? מה חסר להם בשביל עכשיו להגיע נקרא לזה חשיפה יותר גדולה, לקהל יותר רחב? כי אנחנו רואים היענות גדולה של קהל באירועים, כמו קוליז'ן, כמו האיגוד, שכן מגיע כמות יפה של קהל, אבל מה חסר לזה כדי להגיע עכשיו, בוא נגיד ככה, אצטדיון 3,000 מושבים, 4,000 מושבים, אתה יודע שזה חשיפה אחרת, זה כאילו עכשיו... תראה, קוליז'ן וגם האיגוד, בסופו של דבר, בקוליז'ן יש לך קצת קרבות בינלאומיים לפעמים גם, אבל רוב הקרבות גם בקוליז'ן וגם באיגוד, זה קרבות של לוחמים מקומיים. מהמם. וקרבות של לוחמים מקומיים, שוב, עד שלא ניתן יותר ויותר חשיפה לענף, ועד שלא נגיע ליותר אוזניים ועיניים, אנחנו לא נגיע למצב הזה של למלא אצטדיונים. למרות ששוב, זה אפשרי, גם היום, עם שמות מספיק, שאם תביא את הלוחמים הכי גדולים בארץ, שהיום מתחרים בחו"ל, אבל גם זה בעייתי, כי הם כבר נמצאים בשלב אחר בקריירה שלהם, הם כבר לא במקום של להתחרות כאן. אז שוב, היום יש לך את קוליז'ן ויש לך את האיגוד, שזה מבחינתי more than enough, יש אחלה אירועים שבעולם, וככל שקהל ימשיך לעשות סולד אאוט, שתי הארגונים האלה ימשיכו לעבור לאולמות גדולים יותר ויותר. איך אנחנו כאילו הופכים את הדבר הזה? כי אנחנו רואים צמיחה ב-MMA ואמרנו את זה. עזוב עכשיו מקום מדויק איזה נמצא זה בארץ בתור ענף, 6 או 7, אנחנו יודעים שזה לא כזה גבוה, אבל יש התקדמות. איך אנחנו עכשיו מקדמים את זה יותר? כי אנחנו עשינו צעדים מסוימים, אבל יכול להיות שהצעדים האלה יפסיקו לעבוד, או שהם לא יעשו את ההשפעה שהם הצליחו לעשות עד עכשיו. אתה מבין למה אני מתכוון? אז קודם כל אני תמיד עובד על חשיפה דברים במידע, חדשים. אני חשיפה תמיד במדיה עובד על לארגונים. עוד ועוד דברים, עוד חשיפה, עוד ארגונים שישדרו פה, עוד מהמם. פודקאסטים, עוד תוכניות, עוד רעיונות, עוד כתבות, כל מה שאפשר. גבע ינקלביץ' בערוץ הספורט עושה עבודה מדהימה, מהמם. מפציץ בכתבות נונסטופ על MMA, ועושה עבודה מצוינת, הוא כתב ברמה הכי גבוהה שאפשר. ושוב, עדי כפיר באיגוד עושה עבודה מדהימה במיוחד מבחינת המדיה. אם נמשיך לעבוד כולנו ביחד, כל אחד מהצד שלו, גם בפן התקשורתי וגם מהצד של האירועים עצמם ולעזור ללוחמים בכל דבר, רק זה ירים. ובסופו של דבר, הדרך היחידה לעשות את זה זה מספרים. אתם, מי שצופה בנו בתור קהל, מהמם. אתם צריכים להצביע ברגליים. תנו בלייקים, תנו בשיתופים, תנו בתגובות, אתם חייבים להראות, אתם רואים שיוצאת כתבה שקשורה ל-MMA באיזשהו אתר, לכו תנו תגובות, תעשו לייקים, גם אם זה לא משהו שבהכרח מעניין אתכם, תפרגנו לתחום, תפרגנו לענף, ולא בהכרח כל אחד נגד השני, ואם אני כן אוהב או לא אוהב, תפרגנו לענף, בסוף כולכם תרוויחו. אנחנו צריכים להראות מספרים, וככל שאנחנו נראה מספרים, אנחנו נקבל יותר את היד הפתוחה מגופי התקשורת לתת עוד ועוד חשיפה, וככל שאנחנו ניתן חשיפה, כל הגלגל הזה ימשיך ויצמח ויאפשר בסופו של דבר לדבר הכי חשוב, שזה שהלוחמים יקבלו את ההכרה שמגיע להם, ושהם יוכלו להתפרנס בכבוד מהמקצוע הכל כך כל כך קשה הזה. חד משמעית. יש לי שאלה אליך, כי אתה עוסק בהרבה מאוד ב-MMA, ודיברנו על כל הדברים שאתה עוסק בהם, אבל פעם חשבת לפתוח ארגון משלך בארץ? לא, כי שוב, לפתוח ארגון זה משהו שאף פעם לא עניין אותי. מה שעניין אותי באמת זה א', לבוא ולתת פה חוויה כשדר, שאני חושב שגם בכדורגל הייתה לוקה מאוד בחסר במשך השנים האחרונות,
אני חושב שלא הרבה אנשים מספיק הבינו פה את התפקיד של שדר, שזה מבחינתי לתעד רגעים היסטוריים ולהמחיש לצופה ולתת לו הרגשה שהוא נמצא באירוע, שזה משהו שמאוד חשוב לי וגם בא לי באופן מאוד טבעי, כי אני מאוד נהנה מהקרבות שאני משדר וגם מהכדורגל שאני משדר. ושוב, היה חשוב לי מאוד לתת חשיפה ולנסות לתת מקום ללוחמים. אני לא חושב שהיום לבנות פה איזה ארגון שיעשה קרבות זה משהו שיכול כל כך לתרום. ללוחמים שרוצים להתחרות פה, יש להם כרגע איפה להתחרות, מי שמתאים כבר לרמות בינלאומיות, יש לו איפה. אם בעתיד, שוב, יהיו לנו כבר הרבה יותר לוחמים ויותר צורך בזה, אה, גם אני חושב שאני אשקיע את מירב המאמצים שלי בלקדם את האיגוד ולעזור בעבודה שם, כי זה באמת מה שבסופו של דבר יצמיח את הלוחמים הלאה. ואם כבר לבנות איזשהו ארגון או משהו, אני דווקא בשיחות על משהו כזה בארצות הברית, פחות בארץ. וואה, ישר לשוק לא האמריקאי. MMA, משהו אחר בקומבט ספורטס, אבל כן, יכול להיות מעניין בחודשים הקרובים. נמתין ונראה, אני מאמין שנשאיר את זה בתור הפתעה, זה יכול להיות מאוד מאוד מעניין. לא ככה? שיחות ראשוניות בינתיים כרגע. אוקיי, אז אני חושב שכיסינו את הרוב. מן הסתם יש עוד הרבה מאוד מה לדבר, אבל כיסינו את הרוב שאפשר לדבר עליו בהקשר שלך ו-MMA, למרות שאתה בתחום הזה כמה, 30 שנה בערך, אולי מההתחלה של ה-UFC. MMA, בוא נגיד MMA 20-25 כמעט. וה-UFC אתה מכיר מההתחלה. כן, מהימים שהשגנו קלטות, כן, פחות או יותר. כן, אני והדור שעכשיו רואה את הקליפ הזה, אם זה קליפ או את הרעיון הזה ביוטיוב, לא יבינו. כאילו, אני זוכר מזה קלטות מן הסתם כי אני אנחנו באמצע. זקנים, אחי, אני כבר 40, חביבי, אני כבר כן, אתה יודע, כן, אתם אבל רואים, הזקן כבר לבן. איזה כיף של הדור הצעיר, ואני מאמין שהרוב מי שרואה את הסרטון הזה עכשיו הוא בן נוער, בין 14 עד 18 או עד 20, זה כזה נגיש לו, זה כזה מהיר לו, אתה עבדת עם קלטות, אתה אומר, וואלה זה היה קשה, וואלה זה לקנות ולהכניס, ולך תחפש אנחנו את זה. היום, אנחנו היום במצב שיש לנו כל כך הרבה תוכן בעולם הזה, אבל רוב התוכן הזה מגיע מחו"ל, ובשביל זה אתה פה ובשביל זה אני פה, כדי להתחיל לדאוג של הצרכן הישראלי, כי יש לנו פה סצנה ענקית ויש לנו פה קהל ענק שאוהב את הקומבט ספורטס, ומגיע להם גם לקבל יותר ויותר תוכן made in Israel. כן, והם מקבלים את זה לגמרי, אנחנו רואים יותר ויותר אנשים, אתה דוחף את זה, דיברנו על זה המון, על כמה אתה דוחף את זה, וזה מאוד מאוד יפה יש פה המון בתקשורת, אנשים בטלוויזיה. שעושים עבודת קודש, ושוב, גם אתה ראוי לציון, אמרתי לך, אני תודה. מפרגן, ואני באמת מבסוט עליך, וכל הכבוד, כל מי שעושה בתחום הזה, מבורך מבחינתי, ואני גם תמיד שמח לעזור, כי שוב, אם כולנו נתמקד בלהרים את הענף, ופחות כל אחד יתמקד בלקדם את עצמו, כולם בסופו של דבר ירוויחו. חד משמעית, חד משמעית. טוב, אז אני רוצה להודות לך, יניב קמינסקי. אה, היה לנו רעיון באמת באמת מעניין, הכי ארוך בעמוד שהיה, העונג כולו שלי. אני מניח, אני מקווה שגם לך זה הרגיש ככה, כי לי זה הרגיש כמו 20 דקות, אבל אני מניח שאנחנו עכשיו איזה 50 דקות או עבר, שעה. עבר לנו בכיף, ואיך אומרים, הזמן טס שנהנים, אז וזהו, נתראה בפרק הבא. נתראות.